WebGIS מהווה אכסניה נהדרת גם לנתונים ושירותים תלת-ממדיים. בשנה האחרונה נוספו יכולות חדשות רבות ותמיכה בפורמטים חדשים. ArcGIS הופך להיות למעשה פלטפורמה תלת-ממדית בכל מקום. ה-WebSyn, הצפיין התלת-ממדי ב-Web, משתמש במפות רקע ובשירותי גבהים גם שלכם ומאפשר להציג את הנתונים באופן שלא היה אפשרי עד כה. כמו למשל היכולת הזאת להשתמש בסטורמאפ בשביל לספר את הסיפור שלנו, כולל שירותים שמגיעים מהשרתים שלכם, ביחד עם שירותים שמגיעים משרתים של ארגונים אחרים או מהשרתים של ESRI. ה-WebSyn למעשה מאפשר לנו לצפות בנתונים ממגוון מקורות מידע. בסצנה הזאת אנחנו רואים את שכבת המבנים של מרכז למיפוי ישראל, יש לה כמעט 2 מיליון או 1,800,000 מבנים, כאשר לכל מבנה יש מאפיינים כמו גובה, סוג וכולי. את כל השכבה הזאת פרסמנו לפורטל והיא זמינה לנו כרגע דרך הווב. הרקעים, בשלב הזה אנחנו יכולים מסתכלים על מפה טופוגרפית כרקע, ואנחנו יכולים להחליף רקעים, להסתכל על רקע של תצלום לוויין, אורטופוטו, ויש לנו יכולת גם לקחת נתונים שונים שנמצאים בענן, לא בשרתים שלנו, כמו למשל, בדוגמה הבאה שנראה, אנחנו מתחברים לנתונים שנמצאים בשרת של הקרן הקיימת לישראל, ואנחנו מגישים שכבה של שריפות יער, שלמעשה מפורסמת בפורטל של קק"ל, וככה אנחנו יכולים לראות את שכבת שריפות היער, ולדעת על כל שריפה, איפה היא הייתה, מה התאריך שלה, ואת התמהיל של העצים שנפגעו בשריפה הזאת. כמובן שאנחנו יכולים להגיע לרמת פירוט גבוהה יותר. בסצנה הנוכחית אנחנו מציגים נתונים שהתקבלו מעיריית תל אביב. ביצירת נתונים הזו נעשה שימוש בתוכנת City Engine על מנת לקחת פוליגונים דו-ממדיים ובאמצעות שימוש בחוקי תצוגה להפוך אותם למבנים ריאליסטיים. חברה בשם MeetMap לקחה את כל המבנים של תל אביב ומידלה אותם באמצעות החוקים האלה. אנחנו יכולים לראות פה בניינים נמוכים עם גגות אדומים באזור נווה צדק, שזה חוק אחד, כי אנחנו יודעים מה סוג המבנה, ואם נלך קצת צפונה לאזור צפון תל אביב, נוכל לראות חוק תצוגה אחר. זאת לא התצוגה האמיתית של המבנים, זאת תצוגה ריאליסטית שמבוססת על סוג המבנה באותו אזור. ובסצנה הזאת אפשר לשלב גם מודלים פרטניים יותר, כמו למשל בית חולים איכילוב, כשאנחנו רואים אותו כאן, תוכנות, מודלים שמגיעים מתוכנות חיצוניות אחרות, אדריכלים יכולים לבוא ולשתול את הנתונים בתוך הדבר הזה, או המבנים באזור הקריה, מגדלי עזריאלי וכולי. פורמט נתונים חדש שנתמך נקרא 3D Mesh, אתם יכולים לראות אותו גם בחוץ. זה מודל תלת-ממדי רציף של פני הקרקע והתכסית. המודל הזה של אזור הכנסת הופק על ידי חברת סימפלקס, נמצאת פה בחוץ. שימוש במערכת סריקה מסתובבת ומצלמה של 100 מגה פיקסל, אנחנו מקבלים למעשה מודל מפורט מאוד, בעל כיסוי נרחב, רזולוציה של 3 סנטימטר לפיקסל. אוקיי? אז גם זה נכנס אצלנו לתוך ה-WebSyn שלנו. על בסיס הנתונים האלה שנטענים לתוך המערכת, אנחנו יכולים לבצע עכשיו מגוון גדול של ניתוחים ופעולות שונות. אנחנו רוצים להשתמש ביכולות האלה על מנת לקבל החלטות מושכלות יותר, לתת כלים בידי מקבלי החלטות, כמו למשל היכולת להשוות חלופות בפרויקטים עירוניים עתידיים. ההמחשה הזאת עוזרת לאנשים טוב יותר איך הפרויקט שתול במרחב שלו ולנסות לקבל החלטות על בסיס כמה שיותר אינפורמציה איזה מודל מתאים. גם בחינה של תוכנית מתאר יכולה להיעזר רבות בתצוגה תלת-ממדית. תא/5000 זו תוכנית המתאר החדשה של עיריית תל אביב, היא נמצאת בשלבי אישור סופיים, כך נראה נספח העיצוב העירוני שלה. הצבעים זה למעשה הגבהים המותרים, גבהי בנייה מקסימליים במפה. לקחנו את הנתונים מעיריית תל אביב ולמעשה עכשיו אנחנו מציגים, ניפחנו לגובה את האזורים לפי גבהי הבנייה המותרים, על זה אנחנו מציגים את שכבת המבנים, ובצורה כזאת אנחנו יכולים לראות את התכנון העתידי של הבנייה לגובה בתל אביב, גם באזור החוף וגם באזור לאורך ציר איילון. כאן מוצג תכנון ייעודי הקרקע בתב"ע החדשה. זה ייעודי הקרקע בתוכנית מתאר החדשה של תל אביב, ושוב, אם אנחנו ניקח את המבנים התלת-ממדיים ונוסיף אותם, נוכל לראות
את אזור שרונה של היום, אנחנו רואים שחלק מהאזור הזה מצטרף, חלק מהאזור של הקריה מצטרף לאזור שרונה בתור אזור פעילות מיוחד, ומסביב יש אזור תעסוקה מטרופוליני. ירדנו רמה, ברמת החלקה, הצגת יהודי חלקה. אז אנחנו רואים כאן קוביות למעשה, כל קובייה זו חלקה, היא צבועה לפי ייעוד הקרקע, והגובה שלה היא לפי פוטנציאל הבנייה או לפי אחוזי הבנייה המותרים. אנחנו יורדים רמה אחת למטה, רמה של קומות בבניין. כאן אנחנו מציגים את אזור כיכר המדינה, המבנים לפי קומות, אנחנו יכולים לצבוע כל קומה לפי הייעוד שלה, לפי השימוש שלה, לפי שאילתות שקיימות עבור הקומה הזאת. הנושא הבא הוא BIM, Building Information Modeling, מידול של פנים המבנה, אנחנו כבר נכנסים פנימה. המידול רלוונטי מאוד באפליקציות שמציגות מיקום של ציוד, תשתיות, באפליקציות אבטחה. אנחנו יכולים באמצעות המודלים האדריכליים האלה לייבא אותם ולהציג תוכניות קומה, לעלות לכל קומה ולהציג תוכנית של כל קומה ואיזה ציוד מצוי בכל קומה, ולהתקדם הלאה ולעשות אפילו ניתוחים. במקרה הזה מה שאנחנו מציגים זה ניתוח רשת. איך אני מגיע מנקודה A לנקודה B? אני אבחר חדר אחד, זה יכול להיות טוב של איך להגיע ממקום למקום, וגם במקרה חירום, evacuation, איך אנשים מגיעים מהר לנקודות הפינוי. אז בחרנו חדר אחד, בחרנו למי אנחנו רוצים להגיע, ולמעשה אנחנו מציגים עכשיו את בתלת ממד, את המסלול. אנחנו רואים כאן שהמשתמש הולך במדרגות, אבל אין לנו שום בעיה גם להגיד, אני רוצה להשתמש במעלית, ואנחנו רואים את המסלול במעלית. יכולות ה-WebGIS משתדרגות מאוד בזכות היכולת גם לשלב כלי גיאו-פרוססינג לתוך כלי ה-Web. אם אנחנו מסתכלים כאן על עמק ססגון באזור בקעת תימנה, אנחנו יכולים לראות שאפשר גם לעשות את הניתוחים שאנחנו רוצים לעשות בדסטופ, גם ב-Web, כמו למשל הצגה של פרופיל גובה, או הצגה של קווי ראייה. כאן אנחנו רואים הצגה של קו ראייה. השנה הזאת תהיה לא פחות מעליבה מהנוכחית, כי הם מצפים לנו וקטור טיילס בתלת ממד, ענני נקודות, תבניות סטורי מפס חדשות, שיאפשרו לכם להציג את הנתונים שלכם, לחקור ולשתף אותם בקלות רבה. תודה רבה.